החבילה היא 70808. אני בן 7, אבל רכבתי את זה לבד מ-8 ועד 14. אני בן 7 ורכבתי את זה. יש בלגו הזה מחסום משטרה, 3 דמויות משטרה, אמת, ווייסטיין, האופנוע שלהם והאוטו משטרה. לא רואים את הדמות השלישית כי היא בתוך האוטו. ועכשיו נתחיל בדמות הראשונה. ועכשיו אני ארכיב לכם אותו כדי שאני אפשר. דבר ראשון, לוקחים את הגוף שלו ולוקחים את הדבר הזה, שמים אותו כאן, שמים פרצוף, את השיער שלו, את חתיכת המרד והמכנס. כך הרכבתי את האמת. פשוט מאוד, נכון? תראו, ככה אני מרכיב את חתיכת המרד. ונעבור לדמות הבאה. ווייסטיין, כמו שאתם רואים, יש לה גם שתי פרצופים. אחד רציני ואחד שמח כזה. זה הפרצוף השמח כזה. שמח כזה. וזה הפרצוף הרציני. כמו שאתם רואים באופנוע עם פרצוף רציני, יושבת ככה, ויש לה כאן מאחור הקרובה שהטילה את האמת בתוך הבשר. עכשיו אני ארכיב לכם אותה כמו שרכבתי אותה. דבר ראשון, לוקחים את הגוף, לוקחים את הקרובה, מים על הגוף, שמים את הראש, שיער, מוהם, ומכנסיים, בבקשה, ואז אתה יוחד. והשם האמיתי של ווייסטיין הוא לוסי. ונעבור לדמות הבאה. איש משטרה. כמו שאתם רואים אותו כאן, הוא אמור להיות האזיקים. עם האזיקים ואני אביא את האזיקים. זה דווקא קצת קשה להרכיב אותם. הנה. יש לו קסדה שעובר למעלה. כמו שאתם רואים בסרטון, זה האיש הזה. סליחה בקופסה. ולדמות הבאה. שזה האיש הזה. יש לו משקפת לייזר שיורדת למעלה למטה. ויש לו גם רובה כמו שאתם רואים בסרטון. בקופסה. כמו שאתם רואים באורות. עכשיו
עכשיו נרכיב לו את הרובה ביד. הנה. ועברנו לדבר, למכונות שלנו. הנה, תראו, הנה המכונית משטרה. להגיד לכם מה יש לה ומה זה מגניבה. קודם כל נסובב אותה לאחור. יש לה כאן פגל, ובתוך הפגל יש דינמיט. וגם אנחנו נבחים אותי שוב, ואתם רואים מה יש לה מראות וטילים, להראות להם איך יורים ככה, ואז אתם לוקחים את זה וכאילו אתם מנסים לפגוע באופן. ומכניסים אנשים מלמעלה. אני אפרק את החלק הזה ותראו מה יש מבפנים. החלק הזה תמיד נופל, רגיל לזה. לא למכונית, עבר לי למחסום. הנה, תראו, הנה המחסום שאמור לאמת ווייסטי לחסום. אני גלגלתי את זה, אתם רואים את הלבן הזה שכאן? אתם לוחצים עליו ונפתח המחסום. כמו שאתם רוצים, כמו שאתם גם תראו עכשיו, מה אמורים גם לעשות עם זה? הנה, כאן המחסום. אתם מגלגלים את המחסום. כמו שאתם רואים, לוחסים על הלבן. וכאן כמו שהראיתי לכם. והדבר האחרון שלנו, האופנוע. ועכשיו תראו מה אפשר לעשות איתו. אתם אפשר לעשות את זה, ואתם צריכים גם להחזיק את הזה. אוקיי, ועכשיו אני אראה לכם איך זה אמור להיות. מעבירים להם את הפרצוף. שמים אותו
ספה. עכשיו עושים לוואט סטייל את זה. שמים אותו אחר כך אמת. הוא אמור להיות כך. ואז הם עושים כאילו ככה, ואז בא האנשים האלה של אלה, ויש את זה שבמשטרה הם בפנים. עכשיו אני אראה לכם את כולם ביחד. ביי ביי. עד שמח.